אני חשבתי שמוות בעירייה זה קל מדי. רציתי שיכו אותו למוות. אני הצעתי למישקה כסף כדי שיהרוג אותו. אני ידעתי על האשמות נגד ברונו. חששתי לצאת להגנתו. רציתי לשכוח את העבר ולמחוק אותו. לא הייתי תמים. אני ידעתי שראש בלוק הוא חלק ממערכת הרצח. אבל כשראיתי איך המוות משתולל סביבי, אני הבנתי שאני חייב להעמיד פנים, שאני חלק ממנה. רק כדי שאני אוכל להציל את מי שעוד אפשר. אם הנאצים השאירו אותו, ראש בלוק במשך שנתיים, כנראה היו מרוצים ממנו. אם היו לו ספקות לגבי מה שהוא עשה שם באושוויץ, הוא לא היה עולה לארץ. ראיתי את ברונו מניח מעיל על פניו של אסיר וחונק אותו. ולא חנקתי עם מעיל, חנקתי בידיים. כדי שאוכל לראות את הפנים שלהם. כדי שאם יתחרטו, אני אוכל להרפות. אין אלוהים שיכול להציל אתכם, רק אני יכול, אז אל תעבדו אותו, תעבדו אותי. אלוהים לא היה לצידו באושוויץ. האלוהים שלהם שלא הושיע אותם. אותי הרבה יותר קל לשנוא. רחמים, ברונו קמינסקי. תקראי לברונו! אני רוצה שיוציא אותי מכאן! עכשיו! תשחטו אותו! לפחות נחסוך לו את השחיטה. קח אותו, תוריד את הנשק! הם היו מוזלמנים. באושוויץ אני נלחמתי להם וקיצרתי את סבלם, אבל גם בזתי להם ושנאתי אותם כי הם נכנעו. הוא החליט להתגייס. התחננתי, בכיתי. יום אחד היא אימה עליי, שהיא תעשה הפלה אם אני אתגייס. אמרתי לפקיד שברונו היה קאפו באושוויץ, שהוא שיתף פעולה עם האס-אס. אני משתף פעולה. ושרה הייתה שם. היא ראתה איך הם יורדים מוכים מן הרכבות. איך ברגע שגילחו את שערות ראשם וקעקעו מספרים על בשרה, הם הפכו לעדר בהמות. היא לא מבינה שהם מאשימים אותי רק כדי לחפות על הפחדנות שלהם, על אוזלת היד והעליבות שלהם, על המיאוס העצמי והבושה. אני שניסיתי להציל אותם, אני אשם בחרפתם ובסבלם, אני אשם במותם. סיבת המוות העיקרית באושוויץ הייתה התקווה.